ועכשיו לניצחון הסברה ישראלי, תודו שזה נדיר. נשיא הפרלמנט האירופי החליט כי מחבלים וחברי ארגוני טרור לא יוכלו עוד להופיע בפניו, זאת כחודשיים לאחר שהמחבלת לילה חלד, שהייתה שותפה לחטיפת מטוס בדרכו לדמשק ובניסיון חטיפה של מטוס אלעל, התייצבה בו כאורחת כבוד. בואו נראה. And we want the Zionist forces to feel threatened. So I think we do need to do something. At one point in my life I said, well, how are we going to oppose this? Well, let's just hijack a plane. I'll be very frank. מי שעומדת מאחורי המהלך הזה שהביא לאסור על מחבלים לנאום בפרלמנט היא עורכת הדין יפעה סגל מהפורום המשפטי הבינלאומי. שלום לך. שלום. ברכות על ההישג. איך עשיתם את זה? ספרי לנו. תודה רבה, תודה רבה. זה בהחלט הישג. אני חושבת שזה הישג שלצערנו, במקום שהוא יהיה מובן מאליו, באמת היינו צריכים להילחם עליו, אבל אכן זה הישג ואנחנו מברכים עליו. האמת שזה התחיל מחבר פרלמנט שהוא גם וייס צ'ר בוועדה פורן אפיירס בפרלמנט, והם הרימו שם את הכפפה וזה היה נראה להם פשוט, אני לא יודעת אם משתמש במילה כמו עזוי, מזעזע, פושע, שיש את הפרקטיקה הזו, והם חברו אלינו ואנחנו עזרנו להם, בנינו בעצם את כל הטיעון המשפטי. אפשר לראות במכתב שלנו את הציטוט של האמנות והכללים והחלטות של הקומישן של הנציבות, ומשם הם הלכו למסע של החתמות. אני חושבת שזה הישג בפני עצמו, 60 חברי פרלמנט חתמו על הדרישה הזו, ומשם אנחנו רואים את התוצאה. ואיזה תגובות שמעתם? הרי בסך הכל הפרלמנט הוא מוטה נגד ישראל. נכון, לצערי יש אווירה בדרך כלל פחות חיובית כלפי ישראל בפרלמנט, אבל אני חושבת שהנושא הזה של מלחמה בטרור היום מפריע ומעניין את אירופה לא פחות מאשר את הישראלים. אני חושבת שהם עוד לא הבינו לגמרי באיזה כלים הם צריכים להשתמש ובאיזה כלים חוקיים או בוודאי מעבר לזה, והרבה פעמים דווקא הדברים האלה, תת כמו שאמרתי בהתחלה, משהו שהוא די מובן מאליו, אני חושבת בטח אצלנו הוא מובן מאליו, זה משהו שצריך להביא לתשומת ליבם ולחדד את זה כנועל וכהחלטה שעוברת בצורה פורמלית. ולא היו שם איזשהן תגובות שאומרות, נגיד, מדובר בחופש ביטוי בסך הכל? אני לא נתקלתי בתגובות כאלה, בוודאי שמפלגות השמאל הקיצוניות, שהם אלה שגם ערכו את האירוע, אפשר לשמוע שם כל מיני תגובות שאנחנו לצערי רגילים ומצפים לקבל, אבל החידוד גם בנהלים, אם תראי, אין התייחסות לא לחזית העממית, שזה ספציפית האירוע שהדליק את התחיל את כל הדבר הזה, אלא ממש לטרור, לחברים בארגוני טרור, לנציגים של טרור. אין פה איזושהי התייחסות לא לישראל ולא לסוגיה הפלסטינית בשום התייחסות ספציפית. אז מבחינתם הנהלים, החוקים, האמנות האלה שנוגעות לטרור, הם ישר רואים לנגד עיניהם דאש וארגונים אחרים שמטרידים אותם, ולכן הנוהל הוא נוהל שחשוב היה לחדד אותו באמת בלי שום קשר לנושא הישראלי בכלל. שוב ברכות על ההישג, עורכת הדין יפעה סגל, תודה רבה לך. תודה לכם, תודה רבה. ריקלין, אז אנחנו רואים הישג ראשון להסברה הישראלית, אבל עדיין מוסדות האיחוד האירופי ובהם הפרלמנט מוטים כנגד ישראל באופן ברור. כן, נכון. אני לא בטוח שזה הישג ראשון, כי בשנה, שנתיים האחרונות, יש מאמץ מאוד גדול של ממשלת ישראל בכלל, וראש הממשלה בפרט, בביקורים שלו בעולם, להתנות את חלק מהקשרים הכלכליים, הצבאיים וטכנולוגיים של ישראל עם המדינות האלה, גם בהפסקת ההצבעה האוטומטית נגד ישראל, וזה עובד. אנחנו רואים את מה שקורה באפריקה, את השינוי, אנחנו רואים שינוי שקורה בדרום אמריקה, בסין, בהודו. הגינוי האוטומטי, הרוב אוטומטי נגד ישראל פסק. אני רוצה להזכיר גם את מה שראש הממשלה עשה לאוקראינה, ניו זילנד, הוא אמר להם, רבותיי, זה לא ילך ככה, עשה סוג של הקפאה, פה בארץ, כל אלה שפוחדים מהגויים נבלו, והם התיישרו. אני לא אומר שלא יגנו יותר את ישראל, אבל מה שהיה מתחיל להשתנות, ודני דנון צריך להגיד גם, כן. עושה עבודה מאוד חשובה. כן, אבל הני, האם המחבלים, חברי ארגוני הטרור, לא ימצאו להם מוסדות אחרים, פלטפורמות אחרות להופיע בהם? א', הם ימצאו, ב', אני לא חושב שזה הישג של ישראל, זה הישג משולב. אני חושב שהעניין שם, ונאמר גם על ידי יפעה, זה שילוב. הם מפחדים שם מארגוני טרור. יש זרימה לתוך אירופה, אירופה בלחץ, הם שיחקו יותר מדי עם הסיפור הזה של ההגירה, והם יודעים שמגיעים אליהם יותר ויותר אנשים, הם מפחדים שחשיפה בפרלמנט האירופי תביא את האנשים לחשוב שאלה אנשים לגיטימיים לשיח.
אין לגיטימציה למעשה אלימות כאלה, והם חוששים. שזה היה לגיטימי לישראל, זה היה בסדר. שהם מתחילים לחטוף, אני חושב, אני חושב שיש פה איזה משהו, יש פה איפה ואיפה, אין שאלה, ברור. אבל אני חושב שאנחנו נראה יותר ויותר באירופה את זה הולך לכיוון הזה. מצד שני, אני חייב גם לציין, הפרלמנט האירופי, אפס, זה לא המוסד הכי חשוב באירופה.